היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. היום אנחנו מדברים על חנוכה. איזה כיף. אוקיי, אז המילה של היום היא נס. נס זה miracle, וברבים אנחנו אומרים ניסים. וחנוכה זה חג של ניסים. זה כל כך חשוב, שאפילו על הסביבון כתוב נס גדול היה שם. וזה סביבון רגיל בכל העולם, אבל בישראל יש לנו סביבון מיוחד שכתוב עליו נס גדול היה פה. כי הנס היה פה. אז מה הנס הגדול של חנוכה? אז אני רוצה לספר משהו ששמעתי מקומיקאי יהודי, שהוא סיפר משהו מאוד מצחיק. הוא אמר שהוא גדל דתי מאוד, very religious, מאוד דתי. והפעם הראשונה שהוא דיבר עם נוצרים, Christians, עם נוצרים, היה כשהוא הלך לאוניברסיטה. ופתאום הוא שמע כל כך הרבה ניסים, כל כך קוליים, כל כך מגניבים, והוא היה בשוק. הוא שמע שישו הלך על מים, וואו, והוא שמע שישו לקח מים והפך אותם ליין, והוא כזה, וואו, אוקיי. ואז החברים שלו, הנוצרים, הם אומרים, איזה ניסים, איזה ניסים יש לכם ביהדות, in Judaism? אז הוא אומר, אתם יודעים איך אתם קונים נר קטן, והוא צריך להיות ל-24 שעות, ואתם מדליקים את הנר, the candle, אתם מדליקים את הנר, וזה ממשיך וממשיך, וזה דולק ודולק ודולק, ואתם כזה, וואו, רגע, אני הדלקתי את זה ממש, וואו, איזה קטע זה עדיין, ועוד יום ועוד, וואו, זה דלק ל8 ימים, אז הוא, זה הנס שלנו. הוא אומר, הניסים של היהודים זה, היית צריך להיות שם, you should have been there, היית צריך להיות שם, זה הניסים של היהודים, לא כל כך דרמטי. אז זה מאוד מצחיק, אבל זה באמת קצת נכון, כי היהדות היא לא כל כך דת של ניסים. אנחנו לא כל כך מדגישים, we don't emphasize, לא כל כך מדגישים ניסים. אבל בחנוכה אנחנו מדברים הרבה על ניסים. חנוכה הוא ממש חג של נס. קודם כל, אנחנו אומרים בברכת המזון, the blessing on the food, אנחנו אומרים, על הניסים, תודה על הניסים, ברכה מיוחדת בשביל חנוכה, גם יש את זה בפורים, גם אותו דבר. אבל גם כשאנחנו מדליקים את החנוכיה, אנחנו גם אומרים ברכה מיוחדת, אנחנו אומרים שעשה ניסים לאבותינו, תודה להשם שעשה ניסים לאבות שלנו, אוקיי? ולא רק זה, אנחנו לא סתם מדליקים חנוכיה, אנחנו צריכים להדליק את החנוכיה ולשים אותה ליד החלון, או אולי ממש אפילו בחוץ, אוקיי? וזה יש ביטוי, expression, יש ביטוי בארמית, ככה ה-sages, חז"ל, ככה הם אמרו, כי זה בשביל פרסומי ניסה. זה בשביל לפרסם את הנס, to make the miracle public, שכולם, or famous, שכולם, well known, שכולם ידעו על הנס. למה? למה חנוכה זה כל כך חג של ניסים? ומה הנס הגדול? אז הסיפור של חנוכה הוא סיפור מאוד מוכר, familiar, מאוד מוכר, ואנחנו מכירים את זה, זה קורה שוב ושוב. באו היוונים, the Greeks, באו היוונים והם רצו להרוס, to destroy, הם רצו להרוס את כל היהדות ולהרוג את היהודים. והם הגיעו והייתה מלחמה מאוד גדולה, והיה להם צבא זה army, היה להם צבא מאוד גדול ומאוד מאורגן, organized, מאוד גדול ומאורגן, וליהודים כמעט לא היה כלום, היו קצת לוחמים, fighters, קצת מאוד, היו החשמונאים שהם היו גם מכבים, והם נלחמו עם היוונים with the Greeks, והם הצליחו בסוף לנצח to have victory, וגם הצליחו לשרוד, to survive. הסיפור הזה הוא סיפור כל כך מוכר, אנחנו כל כך מכירים את הסיפור הזה, שאפילו כשאנחנו מדליקים את הנרות בחנוכיה, אנחנו שרים שיר מעוז צור, אוקיי? זה השיר, והשיר הוא מספר את כל הסיפורים בהיסטוריה של פעם, זה רק ההיסטוריה ממש פעם, את כל הסיפורים מתי רצו להרוג אותנו,
אותנו, רצו להרוס אותנו, to destroy us, ואיך אנחנו הצלחנו והשם הציל, השם God saved us. הסיפור הזה הוא סיפור מאוד חשוב, הסיפור הזה הוא מאוד חשוב בשביל יהודים, בשביל להבין את עצמנו כעם. ככה אנחנו רואים את עצמנו. אנחנו עם שעוד פעם ועוד פעם, עוד פעם ניסו להרוג אותנו, אבל אנחנו הצלחנו בסוף לשרוד, to survive. אוקיי, אז זה הנס, אנחנו מכירים את הנס. אבל פתאום חז"ל, the sages, חז"ל, עושים משהו מאוד מעניין. הם אומרים, לא. הנס של חנוכה זה לא הנס של הניצחון, the victory, זה לא הנס שאנחנו שרדנו, that we survive. הנס של החנוכה הוא סיפור אחד קטן, משהו אחר שקרה. מה הסיפור? הסיפור הוא שכשהיוונים, the Greeks, כשהיוונים נכנסו לארץ ישראל, נכנסו לירושלים, נכנסו לבית המקדש, to the temple, הם עשו משהו מאוד אכזר, cruel, משהו מאוד אכזר. היו לנו הרבה מאוד פקים זה כמו small jars, אז פקים קטנים של שמן oil, שמן זית, olive oil, בסדר? אז היו בבית המקדש הרבה פקים קטנים של שמן בשביל המנורה הגדולה, מנורת הזהב שהייתה כל יום דולקת עם שמן זית, וזה היה שמן זית מאוד מיוחד, והיה על זה חותם אסיל, חותם של הכהן הגדול, שאמר שזה שמן זית טהור ומיוחד בשביל המנורה. אז הם נכנסו, והם פשוט לקחו כל אחד מהפקים, והם פשוט שברו, they broke. פח אחרי פח אחרי פח אחרי פח, כי הם ממש לא רק רצו להיכנס, הם רצו לשלוט, to dominate. אז אחרי הניצחון, תחשבו, היהודים חוזרים אל בית המקדש, המקום הכי חשוב והכי קדוש בשביל היהודים, והם רואים מה היוונים, the Greeks, מה היוונים עשו, והם מתחילים קצת לנקות ולשים ולסדר ולשים את הכל במקום, ואין שמן, אי אפשר להדליק את המנורה. וזה לוקח 8 ימים בשביל לעשות שמן חדש. אז עכשיו 8 ימים לא תהיה מנורה. אוקיי, אז מנסים ומחפשים, ופתאום מישהו אומר, אני מצאתי, יש פח אחד קטן בשביל שמן, בשביל יום אחד. אז אומרים, אוקיי, נדליק, מה לעשות? אז שמים במנורה ומדליקים ואומרים, בינתיים נתחיל להכין, אנחנו רוצים לחזור לעצמנו, אנחנו רוצים לחזור לחיים הנורמליים, אנחנו נכין עוד שמן, we'll prepare more oil, ובינתיים, in the meantime, בינתיים יהיה לנו שמן ויהיה לנו אור יום אחד. ופתאום ביום אחרי זה ממשיך, האור לא מפסיק, וזה ממשיך, וזה ממשיך, וזה ממשיך, וזה ממשיך, וזה ממשיך, 8 ימים עד שיש שמן חדש שבו אפשר להדליק עוד ולהמשיך את המנורה. אז בעצם יש פה שני סיפורים. סיפור אחד הוא הניצחון, the victory, הוא סיפור הרואי, וואו, זה דרמה, זה כל כך שמח, אבל יש באותו זמן עוד סיפור שהוא הרבה יותר אינטימי, הרבה יותר שקט, הרבה יותר עדין, gentle, בסדר? בסיפור הזה הגיעו אנשים שהם זרים, strangers, אנשים הם זרים, הם נכנסו לנו לתוך המקום האישי הפרטי שלנו, בסדר? נכנסו בפנים. הם לקחו והם שברו והם חיללו. They desecrated, הם חיללו את הדברים שבשבילנו הם הכי קדושים. נכנסים לתוך המקום הכי קדוש שלנו ושוברים אחד את כל הפקים הקטנים של השמן שהיו לוקחים מהזיתים, ואז יש את הנס הראשון, והנס הראשון זה שהם לא מצליחים, הם לא מצליחים.
פח אחד קטן נשאר, והם לא מצליחים להרוס, to destroy, הם לא מצליחים להרוס אותנו לגמרי. ואני חושבת שהסיפור הזה הוא מאוד מוכר, familiar, מאוד מאוד מוכר לכל כך הרבה אנשים. גם אם אנחנו מדברים על עם ישראל, בשבילנו היהודים, אבל גם כל אחד ברמה האישית, כל כך הרבה אנשים ונשים עוברים בחיים איזו חוויה, experience, חוויה כל כך נוראית, כל כך קשה, שמישהו בא בפנים ושובר אותנו. מישהו נכנס למקום הכי עדין, הכי אינטימי שלנו, והורס ושובר פח אחרי פח אחרי פח אחרי פח. זה משהו שהרבה אנשים חווים experience. אז הנס הראשון הוא, אנחנו בחיים, אנחנו שרדנו, we survived. זה לא הסוף שלנו, אבל אחרי שקורה משהו כזה, איך אפשר להמשיך? איך אפשר להמשיך? כמעט אי אפשר. איך אפשר להשתקם זה to rehabilitate. אין כוחות. איך אפשר לבנות משהו חדש אם יש לנו רק פח אחד קטן? איך אפשר להשאיר את האור דולק מספיק זמן כדי שנוכל לצאת מהחושך? ופה נכנס הנס. פה באמת מגיעה החמלה, the compassion, החמלה האלוקית. הפח הקטן הזה ממשיך לדלוק ולדלוק ולדלוק, עד שאנחנו מצליחים לקחת מפה ומפה ומפה עוד שמן. אז בעצם הנס הוא לא רק לשרוד, survival. אנחנו מדברים פה על משהו מדהים, על היכולת, the ability, על היכולת האנושית, the human ability, היכולת האנושית המדהימה והמופלאה שיש לנו להשתקם, to rehabilitate, לקום שוב גם מהדברים הכי קשים שאפשר. וזה הנס, זה נס חנוכה, שאנחנו עם הקצת כוחות שיש לנו עם הנר הקטן, אפשר להמשיך ולהמשיך ולהמשיך עד אז שיש לנו עוד כוחות ועוד עזרה ונתחיל חיים חדשים. ואת זה צריך להגיד, לפרסם, to make well known, לפרסם לכל העולם ולומר לכולם, סליחה, אם אנחנו הצלחנו, גם אתם יכולים. סליחה, אז בתלמוד יש דיון. בתלמוד יש דיון, there is a discussion, איך בדיוק להדליק את הנרות, אוקיי? אז בית שמאי, the house of שמאי, הם אומרים, ביום הראשון של חנוכה צריך לעשות 8 נרות, ואז ביום השני 7, ביום השלישי 6, ולרדת עד שביום האחרון של חנוכה יש לנו נר אחד. אבל בית הלל, the house of הלל, הם אומרים לא, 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 לא. וזה באמת מה שאנחנו עושים היום. הם אומרים, ביום הראשון של חנוכה עושים 1, ביום השני עושים 2, ביום השלישי 3, עד שיש לנו בסוף 8 נרות. ובאמת זה מה שאנחנו עושים, והם, בית הלל, אומרים משהו מאוד מפורסם, famous, הם אומרים, מעלים בקודש ולא מורידים. When we talk about sanctity, when we talk about קדושה, we go up, we don't go down. אז מה זה? מה זה כל הסיפור? בעצם בית שמאי הם מדברים על משהו מאוד ריאלי, אוקיי? הם אומרים, אוקיי, בהתחלה יש הרבה שמן, ביום השני יש פחות שמן, פחות, עד בסוף יש קצת מאוד שמן, אוקיי? אבל בית הלל אומרים, אנחנו לא מדברים על שמן, we're not talking about oil, אנחנו לא מדברים על שמן, אנחנו מדברים על קדושה, holiness, אנחנו מדברים על חסד, grace, אנחנו מדברים על נס, אוקיי? הנס ביום הראשון הוא נס קטן,
ביום השני זה נס יותר גדול, ביום השלישי הוא יותר גדול ויותר גדול, ואז ביום השמיני עדיין הנר דולק, הנס כל כך גדול, הוא מאיר את lights, הוא מאיר את כל הבית, וזה משהו מאוד חשוב גם במיסטיקה היהודית, גם בקבלה אנחנו אומרים שככל ככל שהחושך, the darkness, יותר גדול, הנס הוא יותר גדול. אז אם יש חושך מאוד חזק, גם הנס הוא מאוד חזק, וחנוכה זה חג של נס. וחנוכה השנה בא בימים לא כל כך קלים, לא קלים לעם ישראל. היו לנו ימים יותר קשים, אבל גם עכשיו זה לא קל. אנחנו שומעים דברים שלא שמענו כבר הרבה זמן, ואנשים מרגישים שהם לא בטוחים במקומות שאנחנו הרגשנו כבר בטוחים. ואנחנו בטראומה וכאב ומלחמה וטרור וחורבן, annihilation, חורבן שלנו וחורבן של השכנים שלנו, הפלסטינים, והמצב לא טוב ולא קל. וכמו בזמן של החשמונאים ושל המכבים, גם הפוליטיקה בישראל כל כך קשה, והפוליטיקאים משתמשים בכוח שלהם בשביל לעשות מריבות, פייטס בפנים. המצב לא טוב, אבל הימים של חנוכה באים לספר לנו על תקווה, על כוח, על חסד ועל אור, והם מזכירים שיש לנו את הכוח לא רק לשרוד, to survive, אלא להשתקם, to rebuild. אנחנו שמים את החנוכיה בחלום להגיד לכולם, אבל גם קצת לעצמנו, שקצת מהאור מגרש, sends away, קצת מהאור מגרש הרבה מהחושך, ככה אומרים בעברית. sends away a lot of the darkness, כי אין לנו את הפריבילגיה לוותר. אנחנו חייבים להמשיך. שיהיה לכולם חנוכה שמח עם הרבה דברים טובים, עם הרבה אור והרבה ניסים ושמחה והשתקמות, ורק טוב לכולם ובשורות טובות.